שלום לכולם, כאן אמילי בעוד סרטון ושלום, מעתה. זה הליפגלוס שאני הולכת להשתמש בו היום, ולא, זה לא סרטון איפור, זאת אומרת זה כן, אבל זה גם לא. היום אני הולכת להתאפר בעיניים עצומות. זאת הולכת להיות טעות גדולה מאוד, אבל אני הולכת לעשות את זה. זה צבע מאוד מאוד בולט, כי אני באמת רוצה שיראו את זה במצלמה. אז בואו נתחיל. שנייה רגע. יש לי כיסוי עיניים איפשהו. מספיק טוב. אני לא הולכת להסתכל עליכם, אז תסלחו לי. אני מקווה שאני לא הולכת ללכלך את זה. האמת זה כבר מלוכלך, אז לא אכפת לי. אני באמת לא רואה כלום. איפה זה? רגע, הנה זה, נכון? זה? כן, טוב. בוא נתחיל. ככה. אוי, זה השיניים, אני מרגישה את זה. נסגור את זה. כאן אמור להיות לי סומק. הנה זה סומק. גם אם לא, אני לא יכולה לראות את זה, זה לא מעניין אותי. אוי, שיט, נשפך לי סומק. אתם שואלים איך סומק יכול להישפך? שברתי אותו. כן, אז הולך להיות לי כאן הרבה מאוד בלגן אחרי שאני אצלם את זה. בואו נראה איך זה יצא. אתם ראיתם את הדבר הזה? אוי ובוי. אוי, אני מתחרטת על זה. אני ממש מתחרטת על הסרטון הזה. אני הולכת להביא מגבונים. מה זה היה עכשיו? לא באמת. אוי שיט, באמת נשפך לי סומק. חשבתי שאני אומרת סתם, באמת נשפך לי סומק. עם מה השתמשתי באמת במברשת לסומק, ואני לא מרמה, נשבעת, אני פשוט סידרתי את זה קודם, ואני ידעתי איפה כל דבר. אז עכשיו אני אעשה את זה טיפה יותר קשה. אני אבלגן את זה עם הידיים שלי בלי לדעת מה זה מה. ופשוט להשתפר, זה הולך להיות קשה, אבל אני הולכת לעשות את זה כי אני רוצה להתעלל בעצמי היום. בוא נשים שוב את הכיסוי עיניים. מי שלא שם לב אני עם פזור, אז זה יכול להרוס לי גם את השיער. ולא רק את זה בכללי. אז בואו נראה איפה כל דבר, אני באמת לא יודעת. מה זה? זה נפתח, אז אני מניחה שזה או מסקרה או שזה שפתון. אם זה מסקרה, אני הולכת להרוג את עצמי. אני לא יודעת מה זה. אני יודעת שכאן בערך המצלמה. אוקיי, אני מרגישה שזאת המברשת לסומק. זה הסומק אולי? למה זה לא נמרח? זה אמור להיות סומק. בוא נראה עכשיו. זה יותר גרוע מהקודם. אני מתה, די. רגע, במה השתמשתי בתור סומק? איך. יואו, איך.
free. להוסיף עוד מוצרים. נהדר, כי אני גם ככה רוצה להתעלל בעצמי. אז מה אכפת לי? כאילו... אני כמו חברה שלי, אני אוהבת להתעלל בעצמי. ואני לא אוהבת שמתעללים בי. האמת שהיא אוהבת שמתעללים בה. תראו מה אני מוסיפה. תראו. אני יכולה, גם המגבונים על השולחן הזה, אני יכולה פתאום לעשות ככה. או ככה. ולא באמת תראו את זה. אבל זה יהיה מצחיק. אני מוסיפה את הדבר הזה, שזה גם של סכרה. צריך להבריג אותו. וזה אמור להיות משהו, אני לא יודעת מה זה. הנצנצים כבר לא יוצאים ממנו. אז גם זה לא כל כך יעשה משהו. נתעלם מהעובדה שנופלים לי דברים תוך כדי הסרטון. ונשים את כל הנצנצים שם כדי שזה יצא. ועכשיו זה יצא. זה אשכרה יוצא. יופי. לא באמת תראו את זה במצלמה, כי נצנצים הם קטנים. ויש לי עדיין אדום על הפרצוף, אז אני הולכת שנייה לשטוף את זה. אוקיי, הבאתי לפה חבילה של מגבונים כדי שיהיה לי תמיד. מגבונים זה מגבונים, לא משנה אם יש פרצוף ענקי של תינוק על האריזה. וזה לא מגבון של איפור, כי אין לי בבית מגבון של איפור, גמרנו את כולם. מה לעשות, אנחנו בית עם 4 בנות. אז בואו נתחיל, אני מניחה, אני אשים שוב את הכיסוי שנפל לי גם על הרצפה. שנייה אני ארים אותו עם הרגל, מכירים את זה? שנופל לכם דברים, אז אתם מרימים דברים עם הרגל. אז כן, נשים עוד פעם את הכיסוי, כיף לנו, נכון? לכם כיף, לי לא, כי אני מתלכלכת. ואני אחרי מקלחת ואמא שלי הולכת להרוג אותי. אז